Makoran Team. It's the Techno Monkeys. The Techno Monkeys. לא נראה לי שזה כאן. מה זה? זה הלונה פארק. איזה מגניב. רגע, נראה לי שזה שם. מה? אוי. זה נראה לי כאן, כן? כתוב פה וילקאם ווטק. ונגמר היום, אז בבקשה תנו לייק וסאב ונתראה בסרטון הבא. ביי! Thank you.